אייזי זה שם משפחתי. עם השנים זה נדבק כשמי, ככרטיס ביקור שלי, כששואלים אותי מי אני ישר עונה אייזי. איך שפקחתי את העיניים ראיתי שעון מולי. אבי זיכרונו לברכה היה שען, והוא עבד בבית. אבא שלי התחיל את המקצוע בשענות שהביא אותו מרומניה. בחדר השינה היה לו שולחן עם כמה דברים, הייתה לו מכונה לניקוי שעונים. שען לא צריך מקום עבודה, השען של פעם, הידיים שלו, העיניים שלו והקצת כלי עבודה שלו עם קצת בנזין. והלקוחות היו מפה לאוזן באים לאבא שלי בבית. ואנחנו הרחנו אותם, היו יושבים ומדברים, וככה הכרנו חלק מתושבי קריית אונו. זה היה ממש נחמד. זכור לי שהייתי יושב לידו ומסתכל ומריח את כל הדלקים והשמנים שהוא היה עובד איתם, וחוויתי את זה מגיל ינקות, אני חושב. עם הזמן עזרתי לו גם בעבודה, אחרי שהוא חלה ונכנסתי לעניינים, הוא לימד אותי את נושא השענות. ונאלצתי באיזשהו שלב בחיים, לאחר שאבי נפטר, להיכנס למערכת ולהיות שען. Shine little glowworm, glimmer, glimmer, shine little glowworm, glimmer, glimmer, עם ההתקדמות של הטכנולוגיה, הרבה דברים השתנו. וחוץ מזה, לא היו לרוב האנשים שעונים. שעונים היו קונים רק לבר מצווה, ואנשים לא צרכו את השעונים כמו היום, בתור אביזר אופנתי ובתור סטטוס. זה היה פשוט לראות את השעה, וזה לא היה לכולם, בטח לא לילדים ובטח לא לדור הצעיר, רק למבוגרים. עינית מקצועית של שען, העינית הזאת שען לא יכול לראות כלום. פה יש לנו מכשיר חשמלי שבודק פעילות חשמלית של שעון, כעיקרון אחרי החלפת סוללה. יש לי סיפוק עצום בלפתור תקלות, אני איש טכני ברמה מאוד גבוהה, אני יש לי כושר אלתור, יכולות לעבוד בשתי ידיים, יש מאוד סיפוק לפתור תקלה ולראות שהבן אדם שמח שהוא פתרתי לו את התקלה והוא סומך עליי. מבחינת תיקונים ושירות, המצב יותר קל ממה שהיה. לא מוציאים את העיניים כמו שהיה. היום הרבה מערכות מחליפים אותם קומפלט. לא מתעסקים בשענות פרופר להוציא את העיניים. אבל עדיין יש את היסודות של השעונים המכניים המסורתיים. היום קונים את השעונים בתור אביזר אופנתי. האופנה משתנה כמו שאופנת הבגדים משתנה, ובעיקר הדור הצעיר מתאים את עצמו לשעונים העכשוויים ומחליף, גם אם היה, יש לו שעון טוב, לעומת פעם שעד שלא מתקלקל זורקים. היום לא מחכים שהשעון יתקלקל, פשוט באים ומחליפים, ויש אנשים עם סריה של שעונים. יש לי בן 24 שאני רוצה שהוא ייכנס לנעליי ולא רוצה שייכנס. אם הוא ירצה ללמוד את המקצוע אני אשמח, אני אשב איתו, אני אקדם אותו ואני אשלח אותו גם להשתלמויות כבר יותר מתקדמות ממה שאני לא הספקתי לעשות. זה מקצוע שזה תמיד טוב שידעו אותו, ובאיזשהו מקום בעולם אתה נשאר בלי מקום עבודה, אתה נכנס לשען ואומר לו שאתה יודע לעשות כמה דברים בסיסיים, אז יהיה לך גם מה לאכול. Together.